חברים, אני רוצה לדבר איתכם דווקא על המתאם הזה ומה אני הולך לעשות פה בעצם עם הדבר הזה בחדר. מה שאתם רואים פה, בעצם לקחתי שתי מטעמים של 30-15 וחיברתי ביניהם עם המסלול, לקחתי מסלול, חתכתי אותו קצת בעומק, שלא יפריע, וחיברתי אותו פה עם פחפחים. אוקיי, בעצם מה שיצר לי פה זה טריס של 60-15 שאני הולך לעשות פה. עכשיו, הסיבה שאני עושה את הטריס הזה זה שמשרשור אחד מזה תהיה לי הספקה, ומהשרשור השני יהיה לי אוויר חוזר. מה זה גורם? הרי כשהחדר הוא סגור, גם החלון הזה סגור, גם הדלת הכל סגור, מה שקורה בעצם החדר נהיה אטום, ואז ברגע שהמזגן כל הזמן ממלא חדר שהוא אטום, קורה מצב שהוא לא יכול למלא אותו יותר, ואז פתאום הקירור הוא מפסיק, פשוט כי החדר הוא כמו בלון, רק שבלון לא מתפוצץ בסוף, הבלון החדר הזה, אז פשוט המזגן הוא לא זורק אוויר יותר לחדר, ואז בעצם לא מרגישים מזגן, הוא פחות מקרר. אז הדבר הזה פותר לנו את הסיפור הזה. ככה אני עושה שני מטעמים כאלה. אני לא מכיר שיש מטעם של 60-15 כזה, משהו שמגיע מוכן. אז באמת זה סיפור שאני עושה את זה טיק-טק, כן, לוקח איזה מסלול, מחבר את זה, זה שם מצוין. אז אני לוקח את המטעם הזה, פשוט מבטן אותו פה. ככה זה נראה לפני שאני מתחיל לבטן את זה. רואים? דברתי פה יפה. עכשיו פה נשבר לי קצת יותר מדי, אני אשים פה אבנים. עכשיו אני מביא גבס, שאני ארבב אותו עם טיח גבס. גבס זה חומר כדי לתת פה פיגים שהתייבש לי מהר, זה חומר חזק מאוד. אז אני אשים פה גבס, אחר כך טיח גבס, אחר כך נעשה לזה פיניש. ככה זה נראה אחרי שביטנתי אותו. שימו לב, בצד ימין יש לנו אספקה, ובצד שמאל יש לנו אוויר חוזר.